חוו את השילוב המושלם של יוקרה ונוחות בים עם ברג'ן סולטן, מבית פלטין ירדן. נבנתה בשנת 2024, גולט אלגנטית זו באורך 35 מטרים מציעה עיצוב מודרני ולינה מרווחת לעד 10 אורחים. עם קבינת מאסטר 1 ו4 קבינות זוגיות, חדרי רחצה פרטיים ומיזוג אוויר עוצמתי, היא מביאה את נוחות הבית למסע הכחול שלכם. הסיפון הרחב והאלגנטי שלה כולל פלייבריד ג'קוזי ואזורי לאונג'ה נוחים, אידיאלי להשתזף, להירגע ולספוג את הנוף. השף המקצועי שלנו מגיש ארוחות טעימות מהמטבח הטורקי והבינלאומי, והופך כל סעודה לחוויה מיוחדת בלב הים. לאוהבי הכיף וההרפתקאות, יש מבחר של ספורט ימי כמו ויקבורד, פדלבורד, קנו וסקי מים. עם צוות של 4 אנשי צוות מקצועיים, כל הצרכים שלכם מטופלים, כך שתוכלו פשוט להירגע וליהנות מכל רגע. ברג'ן סולטן זמינה להשכרות שבועיות היוצאות מפתחיה, גוג'ק, מרמריס ובודרום, ושתה אל המפרצים היפים ביותר של טורקיה. עם פלטין ירדן, יוקרה, אלגנטיות וחופש נפגשים על סיפונה של ברג'ן סולטן.